למשוך אליו את כל הנשים הכי יפות של הוליווד, והאם אדל נשברת, היא שהייתה סמל למלאה ומצליחה, עושה עכשיו דיאטה. גם אצלנו הכוכבים נעלמים האמת, משה דץ נגמל מסוכרים, והקהל הוותיק של מיכל צפיר עוד לא לגמרי מזהה אותי, אבל היא אחת השוות. כמה דקות בענייני דיאטות וכוכבים עכשיו, הראשונה עלולה לשבור את הלב ללא מעטים. אדל, חוץ מהקול הנפלא שלה, הייתה גם סמל לשפיות אצל הרבה מעריצות שחיפשו מין מודל להזדהות במשקל של יותר מ-50 קילו בעולם השואו ביזנס. אבל הנה גם אדל מתחילה להצטמצם. הסן הבריטי חד משמעי בעניין הזה, אדל תקוות הנשים המלאות ששקלה 88 קילו כשיצא האלבום האחרון שלה, עובדת עכשיו קשה כדי לרדת לפחות שתי מידות בבגדים שלה. לפי הסן, הזמרת נמצאת בימים אלה בעיצומו של מהפך בריאותי ודיאטטי. את הסיגריות היא עזבה בגלל הניתוח במיתרי הקול שהשתיק אותה לתקופה ממושכת. ולגבי הגוף, נכון שלתוכנית 60 דקות, היא אמרה רק לאחרונה את הטקסט המתבקש הזה. I've never seen magazine covers and seen music videos and been like, I need to look like that if I want to be a success. And I've never seen pictures of hot men and been like, I need to change what I look like if I want to be with them. But to sell more records, I don't even need to. אבל בפועל אדל מתאמנת עכשיו פעמיים בשבוע עם מאמן אישי, ובנוסף עוסקת בפילאטיס באינטנסיביות כדי לשנות גזרה. חבריה אמנם אומרים שהדגש הוא על בריאות, לא על רזון. היא גם צוטטה כמי שמפחדת לרדת יותר מדי כדי לא לפגוע במותג אדל, אבל הדיאטה שלה כבר יש שם חיבה, אדקינס קוראים לה, כמו דיאטת אדקינס הידועה, אבל בעיקר על שם המשפחה של אדל, דיאטת אדקינס. מה עם דיאטת דאץ? תראו, אצלנו עולם הדיאטות מתכונן כבר לעבור לטורבו אחרי פסח, כולם כבר בכוננות מעכשיו, אבל יש כאלה שממש לא מחכים. פגשנו שני כוכבי ילדים מוכרים ואהובים שעברו מהפכה ומרוצים מכל רגע. זה ממש לא מפתיע לראות את מיכל צפיר רצה על המכשירים האלה במכון, אבל מי שמזפזף בערוצי הקטנטנים עשוי בהחלט להתקל בה בתמונות האלה. לאן כדאי? זאת מיכל צפיר פלוס 30 קילו וגם יותר. השיא שנמדד היה אחרי לידת ביתה השלישית, וגם זה היא אומרת, כי כשהמשקל הראה 100, היא פשוט עזבה אותו בצד. כשהייתי שם אני לא הרגשתי כל כך שמנה. יש איזשהו רגע שאני זוכרת, אם מדברים על רגעים, שאני נמצאת בחדר הלבשה שלי של ההצגות, אני שחקנית, ואני לבד בחדר הלבשה, והחדר הלבשה מוקף מראות, ואני מתלבשת, ואני ככה עם החזייה, ואני רואה במראה שלי, בגב של מישהי, שהחזייה ככה לוחצת, והשומה נשפח מהצדדים, ולעשירית שנייה כזה עוברת לי מחשבה, מי זה? אין איתי עוד מישהו בחדר הלבשה, ופתאום אני מבינה שהגב הזה הוא שלי. תקשיב, זה הלם. מעניין שכוכבי קלטות והצגות הילדים, שלא כמו בערוץ הילדים למשל, לא עשו קריירה מגזרה או בלונד, משה דץ בקאמבק מקצועי בימים אלה עם אשתו לשעבר אורנה, אבל גם עם עצמו. תמיד שהייתי רואה את עצמי בטלוויזיה, הייתי אומר, הם צלמים זווית לא נכונה, או איפרו אותי ממש לא טוב. דרך אגב, אני לא מאופר. או שלא הייתי רואה את עצמי, או שהייתי יושב, אם הייתי פעם מתראיין, הייתי יושב עם קרית שמסתירה את הבטן. זהו, אני כבר לא, יושב ככה, ונורא נוח. נורא נוח, אני חושב שאני נראה יותר שמח. כבר חצי שנה שדץ לא נוגע בלחם או בצקים בכלל, הוא בגמילה. דבר אחד נחשב כמו פרי אחד, נכון? נכון. נכון, אברמסון שהתפרסם בגמילה מסיגריות עושה את זה גם למחורים לסוכר וגלוטן. הדאץ הזה שאתם רואים הוא 14 קילו פחות מזה שלפני חצי שנה. ככל שאנחנו צורכים יותר קמח, אנחנו בעצם רוצים יותר, הגוף שלנו רוצה יותר. וכשהיינו ילדים היינו עושים דבק מקמח ומים. זאת אומרת, אנחנו יודעים איך זה נראה בגוף שלנו, ובכל זאת אנחנו צורכים את זה. אני עד עכשיו, אני 5 חודשים אחרי, לא נגעתי עדיין בלחם. תראה, אני לא רזה. הפנים שלי הם פנים גדולות, הם תמיד היו גדולות. הם לא... בגוף רזיתי יותר, אבל אני בסדר, אני ממש מרגיש נוח. אני עברתי לחולצות לארג' ועברתי לחולצות לייקרה, ואני לא יודע, זה נורא נעים, זה עושה נורא עושר.